בסרטון הזה נעבוד עם נוסחת ההספק, שלפיה זמן כפול הספק שווה לעבודה. בכל פעם נבחר מרכיב אחר מהנוסחה שיישאר קבוע, ולא יתרחש בו שום שינוי, נבצע שינוי במרכיב השני, ונראה מה קורה למרכיב השלישי. אז בואו נתחיל. יש לנו מכונה שעובדת שעה אחת ברציפות, ומייצרת במהלך השעה חמישה בקבוקים. נניח וההספק של המכונה קבוע ולא משתנה, הוא בכל מקרה חמישה בקבוקים בשעה. אז אם ניתן למכונה לעבוד שש שעות במקום שעה אחת, המשמעות היא שהכפלנו את זמן העבודה שלה פי שישה, ולכן מספר הבקבוקים שהיא תצליח לייצר יגדל גם הוא פי שישה. במקום חמישה בקבוקים היא תייצר שלושים בקבוקים. מצד שני, אם עכשיו נחליט שהמכונה תעבוד רק שלוש שעות, כלומר זמן העבודה שלה קטן פי שניים, היא תייצר רק 15 בקבוקים. הכלל הוא שכל עוד ההספק שלנו קבוע, מתקיים יחס ישר בין הזמן לעבודה. אם הזמן גדל וההספק של המכונה קבוע, אז העבודה גדלה אף היא, ובסך הכל נייצר יותר בקבוקים. ומאידך אם הזמן קטן וההספק של המכונה קבוע, אז העבודה קטנה אף היא, ונייצר בסך הכל פחות בקבוקים. עכשיו נראה מה קורה כאשר נתון הזמן שלנו נשאר קבוע. יש לנו מכונה שיכולה לעבוד בדיוק שלוש שעות בכל יום, לא פחות ולא יותר. במהלך הזמן הזה היא מייצרת בסך הכל שלושים בקבוקים. אם נכתוב את הנתון הזה כשבר כדי למצוא את ההספק, נקבל שההספק של המכונה הוא עשרה בקבוקים בשעה אחת. עכשיו נניח והמכונה עברה שדרוג וכעת היא מסוגלת לייצר 15 בקבוקים בשעה. ברגע שההספק של המכונה גדל פי 1.5 המכונה תייצר פי 1.5 יותר בקבוקים. כלומר, באותו פרק זמן, 3 שעות בכל יום, במקום לייצר רק 30 בקבוקים, המכונה תצליח לייצר 45 בקבוקים. מאידך, נניח והמכונה בגלל תקלה עובדת רק בחמישית מההספק שלה, והיא עדיין עובדת בכל מקרה שלוש שעות בכל יום. אנחנו רואים שברגע שההספק שלה קטן פי חמישה, היא תייצר פי חמישה פחות בקבוקים. במקום לייצר 45 בקבוקים, היא תייצר כעת תשעה בקבוקים בלבד. הכלל הוא שכל עוד הזמן שלנו קבוע, מתקיים יחס ישר בין ההספק לעבודה. אם ההספק גדל, אז באותו פרק זמן, העבודה גדלה אף היא, כלומר נוכל לייצר יותר בקבוקים. ואם ההספק שלנו קטן, אז באותו פרק זמן, העבודה שלנו קטנה, כלומר נייצר פחות בקבוקים. עכשיו נראה מה קורה כאשר נתון העבודה שלנו נשאר קבוע. בואו נחשוב על מקרה שבו המפעל יתחייב בחוזה לספק למישהו בכל מקרה 80 בקבוקים בכל יום. לא חשוב מה ואיך, הוא חייב לספק את הכמות הזאת בכל יום, כלומר העבודה אינה משתנה. מאידך, עכשיו יש למפעל מכונה שניתן לשלוט בהספק שלה ובזמן העבודה שלה. אז נניח וההספק של המכונה הוא 8 בקבוקים בשעה. אנו רואים שכדי לייצר 80 בקבוקים, הזמן שהמכונה צריכה לעבוד הוא 10 שעות. עכשיו נניח וביום מסוים מפעיל המכונה רוצה ללכת הביתה כבר אחרי חמש שעות, כלומר הזמן שלנו קטן פי שניים. כדי לייצר את הכמות היומית של 80 בקבוקים, שהיא העבודה הקבועה שלנו, המכונה תצטרך לעבוד בהספק כפול מההספק המקורי שלה, כלומר הספק של 16 בקבוקים בכל שעה. במקרה ההפוך, נניח וביום מסוים המכונה קצת מקרטעת. וההספק שלה ירד והוא כעת רק ארבעה בקבוקים בכל שעה, כלומר ההספק שלה קטן פי ארבעה. אז כדי לייצר את העבודה היומית הקבועה של 80 בקבוקים בכל מקרה, המכונה תהיה חייבת לעבוד פי ארבעה יותר זמן, כלומר עשרים שעות. לסיכום מקרה זה, הכלל הוא שכל עוד העבודה שלנו קבועה, מתקיים יחס הפוך בין ההספק לזמן. אם ההספק גדל, אז כדי לבצע את אותה עבודה בדיוק, הזמן שלנו יקטן. ומאידך, אם ההספק שלנו קטן, אנחנו נצטרך יותר זמן כדי לבצע את אותה עבודה בדיוק.